טוב, אתם לא מבינים כמה זמן חיכיתי לצלם את הסרטון הזה. א', כי עברו כמעט 3 שנים מאז שרציתי לצלם את הסרטון הזה ולצערי לא יצא, וב', כי אני מת להיפטר מכל הדבר הזה כבר, פשוט להעיף את זה לפח, כי באמת, אחרי כל כך הרבה זמן, לא צריך את זה יותר. מה זה אתם שואלים? זה כל מה שאתם תלמדו ותעברו, כל הנהלים והפרוטוקולים, וכל מה שהבית חולים ירצה שתדעו לפני שאתם מתחילים לעבוד אצלו. אז על זה אנחנו נדבר היום, בואו נתחיל. אתם צודקים, לוקח לי המון זמן להוציא סרטונים חדשים, לא כי חסר חומר, לא כי חסר על מה לדבר, פשוט אתם יודעים, במרוץ החיים אתה קצת נתקע מול איזה משהו, שגרה, ילדים, משפחה, קצת קשה לחלק את הזמנים, אז הנה סוף סוף מצאתי קצת זמן לדבר על נושא שהוא די חשוב, נושא שכמה מכם לא מעט העליתם שאלות לגביו, וזה בעצם איך נראית החפיפה או תחילת העסקה בבית חולים אמריקאי, במערכת הבריאות האמריקאית. כמובן, כל מה שאני מספר לכם הוא מהניסיון שלי האישי, אני לא בא להעיד פה על ניסיון של אחרים, אלא על מה שאני עברתי. אני כן יכול להגיד שמה שאני עברתי הוא די סטנדרטי, במובנים של מערכת הבריאות האמריקאית שמקבלת בעצם אחיות זרות. ככה שאני די בטוח שגם אם יש הבדלים קטנים בין בית חולים לבית חולים, בין סוכנות לסוכנות, בסוף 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 בשורה התחתונה, זה די נראה אותו הדבר. אז בעצם מה שקורה זה מקבלים אתכם כאיזושהי טבולה ראסה. הם רוצים להתייחס אליכם והם יתייחסו אליכם, בהתחלה לפחות, כאחות, כמו כל אחות אחרת שהרגע סיימה לימודים. לא משנה כמה שנות ניסיון יש לכם, לא משנה אם אתם יודעים או לא יודעים את הכללים, בין אם הידע שלכם בציוד רפואי הוא א', או הידע שלכם הוא כזה או אחר, בעצם הם מעדיפים ליישר איתכם קו, וזה די מובן כמובן, בדיעבד אני אומר את זה כמובן מובן, ולוודא שבעצם אתם מיושרים עם שער בית החולים, שער העובדים, זה איזשהו תהליך מאוד, זה איזשהו פורמט מאוד מאוד קבוע, כלומר זה לא, זה פחות אינדיבידואלי, זה פחות custom made לאחות, אלא פשוט זה קבוצה של אחיות זרות, בדרך כלל זה קבוצה, לא עושים את הדבר, את החפיפה הזאת לבן אדם אחד, זה פשוט לא משתלם להם כלכלית, ומעבירים את הקבוצה הזאת, סדנה שבעצם באה ללמד אתכם כביכול מאלף עד תף, מה בעצם קורה, גם בגישה למטופל, גם מה הבית חולים והמערכת מצפה ממך, גם תקנונים ופרוטוקולים שהבית חולים נוהג בהם, גם עוברים איתכם על הפעלה של ציוד, בין אם זה אפילו לרמה של גלוקומטר, לבדוק סוכר, יש בתי חולים שיש להם ציוד שונה, מה שאנחנו משתמשים בו בארץ, השתמשנו בו בארץ, הוא לא בהכרח מה שמשתמשים פה, הצורת עבודה היא קצת שונה, הגישה היא קצת שונה לציוד, אפילו לרמה של איפה כל דבר מסודר, לרמה של איך אתה מוציא אפילו פלסטר מהמחסן ציוד בשביל לתת למטופל. יש הרבה דברים שצריך ללמוד. זה סוג של לידה מחדש בכל מה שקשור לתעסוקה בעולם הסיעוד. אני מאוד ממליץ שמי שמתחיל בזה, מי שמתחיל עם התהליך הזה, תשימו בצד את מה שאתם יודעים כבר ואת מה שלמדתם, תשימו אותו במקום מכובד בצד ותפנו הרבה מקום לדברים חדשים, תהיו open minded, כי זה בעצם גם מה שהמעסיק והסוכנות ידרשו ממכם. אתם צריכים להיות פלקסביליים, אתם צריכים להיות גמישים, אתם צריכים להיות גמישים מחשבתית, אתם צריכים להיות פתוחים לדברים חדשים, וזה בעצם מה שהם רוצים לראות. מישהו שיתחיל להתווכח איתם של לא, אצלי בארץ זה היה ככה ואני עושה ככה ואני רגיל לעשות ככה. אתם יכולים כמובן לשתף את הניסיון שלכם, אבל כמובן יש דרך וצריך לדעת גם מול מי.
כי בסופו של דבר אתם עומדים מול המעסיק שלכם, והמעסיק שלכם בסופו של דבר רואה את היתרון הכלכלי שלו בדבר הזה. הוא רוצה להכשיר אחות שתעבוד אצלו בהתאם לנהלים, כדי שבעתיד, א', הוא לא יקבל תביעה על איזושהי רשלנות או איזושהי בעיה שקרתה, וב', הוא מעדיף שכולם יפעלו באותה מחשבה, סוג של פס ייצור. אני יודע שבארץ היה מצופה מהאחיות לעשות מעל ומעבר, גם לעשות עבודה של כוח עזר, וגם קצת עבודה של רופא, וקצת עבודה של פלבטומיסטים, וקצת עבודה של אקגיסטים, וקצת עבודה של אחראית משמרת, הכל קצת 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 קצת, ובסוף נשאר גם קצת זמן למטופל, ואנחנו לא באמת עוסקים במה שנקרא ב-bedside nursing, וזה חבל, חבל, כי אנחנו יכולים לעשות, לתת בעצם רמת ציוד ממש ממש טובה, אם היו מנקים את כל הרעש הזה מאיתנו, ונותנים לנו להתעסק במה שאנחנו אמורים להתעסק בו. אז אם נלך קצת אחורה ונסתכל על המערכת האמריקאית, אפשר לראות, שוב, לא מעיד על כל ארצות הברית, זה מקום מאוד מאוד גדול, יש דברים שמתנהלים קצת אחרת במקומות שונים, אבל באופן כללי, אחות מנהלת את הטיפול הסיעודי במטופל, ולא רק את הטיפול הסיעודי, אלא גם כל מה שמסביב. אנחנו קוראים לזה אחות מתאמת טיפול, אתה בעצם עושה קואורדינציה של כל מה שצריך לקרות למטופל, בין אם זה מטופל שצריך לעשות לו בדיקות דם, צריך לוודא שזה נעשה, בין אם זה מטופל שצריך ללכת ל-MRI, צריך לוודא ש-MRI מודע לזה ושיש לו כבר תור מוזמן, בין אם זה אקו שצריך לדעת אם אקו צריך להתבצע אקו ליד המיטה או אקו במכון עצמו. הכל צריך כל הזמן לתאם, כל הזמן צריך לנהל את הקשר בין המטופל לרופא, בין הרופא ללוחי דמים, בינינו לבין האקגיסטים. אנחנו בעצם מתאמים את כל הקשר. אל תתבלבלו, אנחנו לא עושים את העבודה בשבילם. נכון, לפעמים מבצר מצב שאני חייב בדיקת דם כאן ועכשיו, ואני יכול לעשות את זה בעצמי, במקום לחכות עכשיו שעה, שעתיים, לוקח דמים שיבוא, אז כן, מצופה ממך שתעשה את זה, אם מדובר במשהו שהוא time sensitive. אבל באופן כללי, אם לצורך העניין ניסן רוצה לעשות אק"ג למטופל, בגלל שמטופל יתלונן עכשיו על כאבים בחזה אקוטים שהתחילו מיד, לניסן אין מכשיר אק"ג זמין שיכול לקחת רגע מהמחסן ולעשות אק"ג. יש תהליך בבית חולים, אנחנו נדבר על זה גם בסרטונים בהמשך, על איך זה עובד, שבו מגיע טכנאי אק"ג, בהתאם לצורה שבה הזמנת אותו, ועושה את התפקיד שלו. כלומר, כל אחד יש לו את העבודה שלו. אף אחד לא לוקח מאף אחד אחר את העבודה. נכון, אתה יכול לעזור, אבל לא לוקחים את העבודה אחד מהשני. עכשיו, בחזרה לנושא שלנו. כשאתה מתחיל תעסוקה, בעצם אתה נכנס לאיזשהו פרוגרם. הפרוגרם הזה הוא יותר מיועד לאחיות בינלאומיות. אחיות שהם סיימו לימודים מקומיות, שסיימו לימודים שם במכללה או באוניברסיטה או בקומיוניטי קולג' או מה שזה לא יהיה. שמה באזור, בדרך כלל לא עוברים את התהליך הזה, הם עוברים משהו קצת דומה, אבל גם קצת שונה, כי המעסיק יוצא מקורת הנחה שזאת מישהי שכבר יש לה ניסיון עם המערכת האמריקאית, מישהי שכבר עשתה את ההתנסויות שלה בתוך בית החולים, מישהי שכבר למדה לעבוד עם המערכת הממוחשבת, האלקטרונית של הרישום של המטופל, ובעצם יש להם קצת יותר יתרון מאיתנו, הרבה מהם הרבה פעמים עבדו ככוחות עזר באותה מחלקה או באותו בית חולים לפני שהתחילו את התעסוקה שלהם בתור אחות, ולכן אנחנו באים כמו מה שנקרא באמת דף חלק, לא יודעים כלום, לא מכירים כלום, בואו תנו לנו מידע. להגיד לכם שכל התוכנית הזאת היא תוכנית מדהימה? לא, יש ימים שהם מעניינים ויש ימים שהם חפירה אחת גדולה. אמריקאים כמו אמריקאים הם קצת הולכים מאוד מאוד ישר. בעצם לתוכנית הזאת, התוכנית שאני עשיתי נקראת TIEN, בעצם זה Transition of Internationally Educated Nursing Program. אוקיי, אתם יכולים לראות את זה פה. ובעצם אתה חותם, אני קצת פה מה שנקרא קשקשתי על הבית חולים, כי אני לא רוצה שסתם לא רוצה ש יבוא לבית הענות אחרי זה שאני מפרסם פה כל מיני דברים ביוטיוב, אבל בעצם אתה חותם על זה, אתם יכולים לראות שהחתימה שלי הייתה בראשון לינואר 2020, בעצם אתה חותם על התוכנית הזאת, שאתה מבין שהתוכנית הזאת נועדה
לסייע לך עם המעבר ועם הפרקטיקה שלך בתור אחות באותו בית חולים ספציפי. אתה מבין שיש מסגרת זמן מסוימת שבה אני מחויב להיות בכיתה או במה שנקרא בסימלאב. סימלאב זה איפה שכביכול כל הסימולציות, בחדר סימולציות, ואני צריך להיות בזמן. אני מבין שאני צריך ללבוש מדים, סקראבס, לתוך לימי סימולציה. אני מבין שאני צריך למלא את כל משימות נקרא לזה שיעורי בית לפני שאני מגיע לכיתה או ביום לפני, כי לפעמים כן, גם נותנים לנו שיעורי בית להשלים. אני מבין שהעבודה שנעשית בחדר הסימולציות נועדה בשביל לסייע לי לעשות את המעבר הזה להיות אחות באותו בית חולים. אני מבין שזאת אחריותי לזהות חומרי למידה שאני לא מבין או שקשה לי לתקשר אותם במעבדות סימולציה, כדי שהמדריך הקליני שלי או מי שחופף אותי יוכל לסייע לי. ואז אני כמובן הצהרה, קראתי, הבנתי, חתמתי, בלה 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 בלה, כל הדברים האלה, חתימה ותאריך. כמובן ברור לכם שזה כיסוי תחת של הבית חולים, כן? אין לזה שום משמעות בתכלס, זה הכל שטויות. דבר נוסף שדי תלוי מה שנקרא במעבר הזה של התוכנית, זה בעצם שהם עושים איזשהו מבחנון כזה, בוחן קטן של כניסה וסוף. הם רוצים לראות באיזה רמה אתה נכנס בתחילת התוכנית הזאת ובאיזה רמה אתה יוצא. אז לצורך העניין, היה פה איזשהו מבחן, סוג של מבחן פרמקולוגיה כזה. אתם יכולים לראות שזה התבצע באותו תאריך ביום שבעצם חתמתי על התוכנית. ובעצם סתם שואלים אותך שאלות שכאילו אתה אמור לדעת, כי זה שאלות די בנאליות כאלה. בעצם מה איך אתה מוודא בטיחות או מתן בטיחותי של תרופות שהן בעלות סיכון גבוה, סתם אינסולין, כל מיני דברים כאלה. אז מבקשים את התשובה שלך, כמה אחיות לצורך העניין, איך אתה מוודא שזה המטופל הנכון, התרופה הנכונה, המינון הנכון, זמן נכון, כל הדברים האלה. יש פה, אתה צריך למנות 10 צעדים של בעצם איך אתה עושה את זה מההתחלה עד הסוף, כלומר מהרגע שקיבלת את ההוראה מהרופא, מה אתה עושה, עד הרגע שאתה נותן את זה למטופל. עכשיו זה מצחיק, כי אני רואה את התשובות שלי באותו יום, הייתי כזה פעור, שנתתי תשובות שפשוט זרקתי מה שידעתי, הקטי את כל מה שידעתי, הכל פה מבולגן. ממש הייתי בסטרס נוראי, לא הבנתי מי נגד מי, יום ראשון בארצות הברית בבית חולים אמריקאי, ופתאום מבקשים ממני מבחן למשהו שלא התכוננתי. אבל בשורה התחתונה הכל בסדר, אין לזה ציון, אין לזה שום דבר, זה פשוט משהו בשבילם כדי להבין איפה אתה נמצא. הדברים הנוספים שהם עוברים איתכם זה בעצם נהלים, בין אם זה נהלים של O2 therapy, כאילו מתן טיפול בחמצן, נהלים של תרופות שדורשות ניטור קרדיאלי, מה אתה עושה בקוד סטרוק, בקוד שבץ לצורך העניין, בתוך הבית חולים ומחוץ לבית חולים, כלומר בחנייה, כל מה שמחוץ לבית חולים הוא מן הסתם חוץ בית חולימי, טרום בית חולימי, אז יש איזושהי התנהלות אחרת. פה עוד משהו, יש פה אחיות עושות פה דבר שנקרא dysphagia screen, שזה בעצם אם יש מטופל שיש לו איזשהם תסמינים של שבץ, אז אתה יכול לעשות לו איזשהו מבחן, איזושהי בדיקת סקר ראשונית למצב הבליעה, בשביל לראות אם הוא בסיכון לאספירציה או בסיכון למשהו בסגנון הזה, כדי שנוכל לתאם את המשך הטיפול והמתן הדיאטה הנכונה לאותו מטופל, התערבות של קלינאי תקשורת בשביל לצורך העניין לבדוק את הבליעה ואת היכולת שלו לאכול וכדומה וכדומה. יש פה פרוטוקול, נועל יותר נכון, של דבר שנקרא RRT. RRT זה Rapid Response Team, שזה, אני לא יודע אם יש משהו, יש משהו מקביל לזה, זה בבית חולים, זה כביכול לא
לא החייאה, זה לא קוד החייאה, אלא משהו קצת לפני. כלומר, כשאחות מזהה שיש הידרדרות במצב של המטופל, הידרדרות שדורשת אססמנט והתערבות מיידית, כלומר, אנחנו עוד לא בהחייאה, אנחנו עולים להגיע לשם בהמשך, אבל אנחנו עוד לא שם. לצורך העניין, ויש לכם דוגמה, חולה שנמצא כרגע על חמצן, ובמהלך כל המשמרת היה עם סיטואציות של 94, 95, 96, ואז פתאום החולה מתלונן על קוצר נשימה אקוטי, משהו החמיר, והוא לא מצליח לחמצן את עצמו כמו שצריך. אבל החולה עדיין בהכרה, יציב ומודינמית והכל, זה השלב שבו אנחנו קוראים ל-Rapid Response Team. עכשיו, Rapid Response Team בדרך כלל מורכב מאחות טיפול נמרץ, מלוקח דמים, פלבטומיסט, EKG, ולא תמיד יבוא רופא, לפעמים יבוא עוזר רופא, או אחות מומחית, אבל בדרך כלל זה יהיה מישהו שקשור לאינטנסיב קר, ובעצם ייתן את החוות דעת. עכשיו, רופא הרבה פעמים יגיע תמיד בסוף, כי תמיד תגיע אחות ICU הראשונה, תעשה את הערכה הראשונית, ואז תתקשר לרופא ותגיד, דוקטור, אנחנו צריכים אותך לצורך העניין, ואז הוא יגיע. לוקחים את הבדיקות, לוקחים את הבדיקות דם, אם זה לצורך העניין קוד ספסיס, אז לוקחים תרביות, מתחילים נוזלים, כבר שמים, יש פרוטוקול ספסיס במחשב, מכניסים אותו עם אנטיביוטיקה רחבת היקף, רחבת טווח, ובעצם מתחילה איזושהי קסקדה כזאת של פרוטוקול מסוים שצריך לטפל בו. אז זה דבר נוסף, יש לנו פה גיידליינס למניעה של זיהומים בדרכי השתן שהם עקב קתטר, עקב פולי, זה קאוטי מה שנקרא, זה catheter associated urinary tract infections. יש פה אפילו נועל על אסבר, מי שכולנו מכירים, אסבר, העברת מטופל מיד ליד כביכול, ממחלקה למחלקה, מצוות לצוות. מניעה של פיצי לחץ, pain assessment. בעצם מה הסטנדרטים של לבוש ומה מצופה ממך, איך להגיע לעבודה, איך אתה צריך להיראות, היגיינה. תתפלו, בבית חולים שעבדתי בו, בבית חולים הראשון שעבדתי פה, היה נוהל שאסור לשים בוסם או דאודורנט בעל ריח. זה היה הזיה, כי כאילו אני מן הסתם לא ידעתי את הנוהל הזה עד שגיליתי את זה באופן אישי על בשרי. אבל אתם יודעים איך זה, מתחילים משמרת, באים כולם מבוסמים, אחרי מקלחת, מריחים טוב וכל זה. ככה היינו יודעים בארץ שמשמרת ערב או משמרת הגיעה, פתאום יש ריח של בשמים באוויר, אתה יודע שאנשים מגיעים מהבית. אז פה זה לא קיים, יש פה, לא ספציפית פה, יש כמובן זה פר בית חולים, אבל בבית חולים שעבדתי בו במיין, היה אסור, כי היה צריך לגלות רגישות כלפי אנשים שרגישים לריחות. אז היה אסור לשים דברים עם ריח, אז זה היה קצת מוזר. היית צריך לקנות איזשהו דודורנט ללא ריח, והיית צריך לוודא שאתה, לא יודע מה, חס וחלילה, אתה לא מסריח ולא שום דבר כזה, זה היה קצת מצחיק כזה. לקח קצת זמן להתרגל. אז יש גם את הנושא הזה, צריך לדעת אם לבוא מגולח, לא מגולח. אחר כך הקורונה התחילה, אז בעצם התחיל כל הנושא של ה-N95, של בעצם המסכה הייתה חייבת לשבת על פנים מגולחות, כל מי שהיה לו זקן, היה חייב להוריד אותו, זה היה ממש מצחיק. אנשים שהלכו כל החיים שלהם עם זקן, התחילה הקורונה, היו חייבים להתגלח, ופתאום הם היו אנשים אחרים, אנשים לא זיהו אותם. מה עוד יש פה? נהלים לגבי חנייה, נהלים לגבי אי הגעה לעבודה, איך זה עובד. מה זה פה? נהלים של מתן דם, מאוד חשוב. נהלים של בידוד נשימתי, ערכים קריטיים מהמעבדה כביכול, קבלת הסכמה מדעת, הסכמה לניתוח או הסכמה לכל פרוצדורה, בעצם קבלת לקיחת היסטוריה ואנמנזה ובדיקה פיזיקלית. מה עוד יש פה? יש פה orientation handout, זה בעצם הם רוצים לזה גם איזשהו מבחנון כזה של מה עושים אחרי חמשת הרגעים לשטיפת ידיים, כל מה שקשור לקשירת מטופל, כל מה שקשור לתפעול של המכשור הרפואי. אני אגיד לכם עם יד על הלב, כל המכשור שהיה בחדר המיון שאני עבדתי בו, בבית חולים הראשון, היה מכשור שעזר לי לגמרי, היה מוניטורים יחסית קצת ישנים,
היה מכשירי מדדים שלא ראיתי אותם בארץ, מחברה שלא הכרתי בארץ. אין דבר כזה שאנחנו מריצים משהו IV שהוא לא דרך משאבת עירוי, והמשאבות עירוי הן די מתוחכמות עם ספרי החכמה, כלומר אתה אפילו לא יכול לתת בולוס נוזלים בלי המשאבת עירוי. אני זוכר פעם אחת היינו בחדר אלם, חדר טראומה, ובאיזשהו מקום, באיזשהו שלב זה כבר היה כבר אחרי שכבר סיימתי את החפיפה וכבר עבדתי באופן עצמאי והייתי בחדר אלם, אבל אני הייתי כביכול אחראי על כל מה שקשור לשלב ה-C, לסירקוליישן וכל מה שקשור לעצירת דימומים וכדומה ופתיחת וריד. וזה היה מצחיק, כי פתחתי וריד ואמרו לי, אוקיי, בוא ניתן בולו של חצי ליטר. ואני אוטומטית באתי, התחלתי לחפש משאבה, תביאו לי עוד משאבה, כי בינתיים היו עוד כמה משאבות שהיו כבר תפוסות, ביקשתי שיביאו לי עוד משאבה, ובינתיים לא היה, אז מה עשיתי? חיברתי את זה, פשוט פתחתי את זה. וראיתי איך אנשים מסתכלים עליי, כאילו, היה מבט כזה של כאילו, מה אתה באפריקה? מה זה הדבר הזה? איך אתה מריץ ככה נוזלים בלי משאבה, בלי איזושהי בקרה, בלי חיישן שימדוד, שיבדוק שאין אוויר בסט וכדומה? ואז אמרתי, למה? אני כאילו מריץ את זה כמו, כאילו גרביטי, כאילו כוח משיכה. נותן. אז אמרו לי, עכשיו זה בסדר, בסדר, כי החולה לא יציב, בסדר, בסדר, אבל פעם הבאה, כשאתה יודע, יש נועל בבית חולים, ואשכרה הושיבו אותי, ונתנו לי לקרוא את הנועל הזה עוד פעם, שכל דבר צריך לעבור דרך משאבה, כי בעצם המשאבה גם מתעדת את מה שנתת, כי אתה לא יכול להריץ במשאבה משהו בלי שהכנסת את הפרטים של אותו משהו. ואז אפשר בעצם לעקוב אחרי מה אותו מטופל קיבל. אז בסדר, אני מבין את הרציונל, לפעמים אפשר קצת להתגמש, אבל באותו מקרה לא ממש היו גמישים. יאללה, נחליק. מה עוד יש פה? אני לא רוצה להלאות אתכם בדברים ובעניינים, אבל אפשר לראות שבעצם, סליחה, תשלחו לי על הקשקושים, אבל זה הלוז. כל מה שאתם רואים, כל שורה, זה בעצם מסמן יום של אוריינטציה, יום של סימולציה, יום של כיתה. אפשר לראות שזה התפרס על פני ינואר, פברואר ומרץ. כלומר זה שלושה חודשים, החודש הראשון הוא יותר אינטנסיבי, הכמה שבועות הראשונים יותר אינטנסיביים, זה יותר ימים של כיתה, כיתה, סימולציה, כיתה, סימולציה, לומדים משהו, עושים סימולציה, לומדים משהו, עושים סימולציה. פברואר אתה כבר יותר נכנס למחלקות, אתה כבר עושה גיחות למחלקות, אתה כבר נפגש עם הפרספטור שלך, כלומר עם המדריך שלך שאתה תהיה צמוד אליו. באנגלית זה נקרא shadowing, זה בעצם בהתחלה אתה עושה, אתה כמו הצל שלו, אתה מסתובב איתו, קצת מביך, למי שבא עם ניסיון מהארץ ויודע לעבוד לבד וכבר מבין מה קורה, לפעמים קצת מייחסים אליך כמו איזה ילד דביל, כי לא מכירים אותך, לא סומכים עליך בהתחלה, כי לא מבינים מה היכולות שלך, האנגלית שלך לא הכי מי יודע מה, אתה חושב שהיא טובה עד שאתה תכלס מגיע למחלקה ואז אתה מקבל סתירה, אתה אומר אוקיי, האנגלית שלי טובה, ליום יום אולי ללכת לקנות בננות בסופר, אבל פתאום להתנהל באנמנזה באנגלית, אז זה משהו שקצת פחות מכינים אותך לזה. אבל בסדר, אתה לומד, לא קורה כלום. אבל צריך גם להבין שרוב המקומות, רוב הסוכנויות יעשו הכל בשביל שהטרנזישן הזה, המעבר הזה שלכם, יהיה כמה שיותר חלק. לא בגלל שאכפת להם ממכם, בגלל שאכפת להם בשורה תחתונה לקבל את הכסף, אוקיי? אחות מרוצה זה לקוח מרוצה, כלומר הבית חולים, והבית חולים מרוצה, בית חולים משלם. זה מאוד פשוט. זה ווין ווין לכל הצדדים. אז בעצם התחלתי לדבר על הנושא של הלוז, אתם יכולים לראות, יש פה עוד דף, סליחה שוב על כל הקשקושים, אני פשוט אהבתי לסמן את כל מה שכבר עשיתי. אבל גם רשום לכם בעצם את הלוז. אז כמו שאמרתי, ינואר הוא יותר עמוס כזה. פברואר הוא on and off, אתם קצת במחלקה, קצת בסימולציות, כלומר לומדים משהו, מיישמים את זה בשטח, ועוד פעם לומדים משהו, מיישמים את זה בשטח, והפרספטור שלכם במחלקה, מי שחופף אתכם יודע בדיוק מה למדתם, כי הוא בקשר כל הזמן עם המחלקה הקלינית כביכול של הבית חולים. מרץ הוא שוב, במרץ היו לי לצורך העניין נגיד שלוש פגישות, שהם יותר כמו של בואו תספרו לנו איך נראה החודש האחרון שלכם, במה אתם צריכים להתחזק, במה לא, במה זה. אני יכול להגיד להעיד על עצמי שזה בדרך כלל היה בנושא של התשאול, האנמנזה, כי א', לפעמים במבטא נעלמים דברים והמטופל לא מבין אותך לפעמים, כי אתה בולע קצת מילים בהתחלה, ספציפית בתקופה ההיא,
התחילה הקורונה, כולנו התחלנו ללכת עם מסכות, N95, בכלל לא שומעים שום דבר, הקול שלך נשמע כאילו אתה מדבר לתוך קרית, אז בכלל היה עוד יותר קשה, ובעצם אתה מגיע לפגישות האלה בשביל שיחזקו אותך בעוד משהו. ואתם יכולים לראות שבאפריל ומאי היו סך הכל שתי פגישות, אחת באפריל ואחת במאי, ובעצם שתי הפגישות האלה זה לסוג של מבחן סוף. אחד הוא מבחן טרום סוף והשני הוא מבחן סוף. גם כתוב וגם קליני, כלומר בחדר סימולציה, הם רוצים לראות איך התחלת ואיך סיימת. עכשיו אני יכול להגיד לכם בוודאות, איך שהתחלתי לעומת איך שסיימתי, שמיים וארץ, וזה מה שהם רוצים לראות. ואני מבטיח לכם שזה לא כזה קשה, זה לא כזה מסובך. ברגע שאתם מבינים את הקצב עבודה ומה נדרש מכם ואת הנהלים מסביב, זה מתלבש עליכם בול. נכון שיש עדיין קצת קשיי שפה, קצת אולי אובדן תקשורת קל, לפעמים עניין של מפתע, לפעמים עניין של אני לא מצליח למצוא את המילה הנכונה, את האוצר מילים הזה שעדיין אין לי לגמרי, לפעמים זה קצת מפריע, אבל באופן כללי אני יכול להגיד שאחרי מספר חודשים בודדים, אתם תהיו אפילו מופתעים מאיפה שאתם היום, לעומת איפה שהתחלתם. אתם הרבה יותר מלא ביטחון, אתם נכנסים לחדר שמטופל בלי לחשוב פעמיים, בלי לראות, ואני אומר לכם, היו ימים, אני הייתי בחרדות על. מה עוד יש לנו? יש לנו בטיחות של מתן טיפול תרופתי. יש לנו בעצם איך להשתמש במשאבות. אתם יכולים לראות כל משאבה ואיך היא נראית ואיך אפילו לרמות של איך לתלות שקיות עירוי. ממש, אתם יורדים איתכם לרזולוציות ממש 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 נמוכות בשביל לוודא שבעצם אתם מבינים מה אתם עושים. יש פה אפילו פריוריטיזציה, כלומר תיעדוף, ודלגיישן זה בעצם שאתה נותן האצלת סמכות לצורך העניין למישהו, זה יכול להיות כוח עזר, זה יכול להיות משהו אחר. עוברים איתכם על כל... עוברים אתכם על בעיות רפואיות, כל מיני מאמרים שאתם צריכים לקרוא, עד לרמה כזאת שמספרים לכם איך הלב נראה ואנטומיה של הלב, כן, זה קצת מביך, אבל צריך לזרום עם זה. CHF, CHF זה נושא מאוד מאוד, ששמים עליו מאוד מאוד דגש פה. יש פה אפילו, לאחר כל case study כזה, נותנים לכם שאלות שאתם צריכים לפתור בבית. זה מה שדיברתי על שיעורי בית. יש פה מודולה נוירולוגית, דליריום, דמנציה, patient assessment ואסבר, כל הנושא של ספסיס, זיהוי ספסיס. מה עוד יש פה? מניעת זיהומים, עוד פעם ספסיס, IO infusion, כאילו IO זה intraosseous, איך עושים את זה ומה עושים את זה. יש פה אפילו chest tubes, זה שוב, זה דברים שרלוונטיים למיון, אז קצת נותנים יותר דגש לזה. מתן דם, איך אפשר בלי אסבר, ועוד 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 ועוד. הדבר היחיד שהייתי אומר, צריך לשים, כמובן שאתם מקבלים איזשהו, אני אביא לכם, יראה לכם את זה ככה, איזשהו חוברת כזאת של, שנקרא Employee Handbook. זה בעצם בא להסביר לך את כל הזכויות שלך בבית חולים, כל החובות שלך בבית חולים, איזושהי מילה מהמנכ״ל, בלה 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 בלה, benefits, ביטוחים, שמביטוחים, כל הדברים האלה, סתם דברים של מה שנקרא משאבי אנוש. והדבר האחרון, האחרון, האחרון שהייתי רוצה לשים עליו דגש, וזה דגש קריטי ופסיכי, זה פחות הפן הקליני. תשאלו כל אחות שעובדת בארצות הברית, מה עושים פה הכי הרבה? צ'ארטינג. צ'ארטינג זה דיווחים סיעודיים. אתה כל היום, אתה יכול למצוא את עצמך, עושה משהו, רץ למחשב, מדווח. עושה משהו, רץ למחשב, כל היום אתה מקליד, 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 הכל צריך להיות מתועד, כדי שלא יתפסו אותך בהמשך, בעוד כמה שנים, יזמין אותך לבית משפט, שלא עשית, כן עשית. בקיצור, כאב ראש אחד גדול, אז המערכת, הצ'ארטינג סיסטם, שעל המחשב, בעצם המחשב, מה שאנחנו בארץ מכירים כ-DWS,
או כקמיליון. אז פה יש כמה מערכות שונות, יש פה סרנר, יש פה אפיק, יש פה עוד איזה אחד שאני לא זוכר את השם שלו, שהוא די ישם ועדיין משתמשים בו, אבל הכי, מה שנקרא, הכי פופולרית זה בעצם הסרנר והאפיק. אז בעצם יש ימים מרוכזים שנותנים לך ללמוד איך להתעסק עם התוכנה הזאת. הם יודעים שהתוכנה הזאת זה הדבר שחוסך לבית חולים הכי הרבה כסף, כי אתה חייב לתעד כל דבר. כל דבר שאתה עושה, מתן תרופה, אתה חייב לעבור דרך המערכת הזאת. לחייב את המטופל בתרופה שהוא קיבל לצורך העניין, כשאנחנו סורקים את הברקוד, זה לא רק בגלל בטיחות. זה לא רק בגלל שאנחנו רוצים לוודא שזה המטופל הנכון, התרופה הנכונה. יותר מזה, הם רוצים שזה שסרקת או אותה שקית סליין, היא תיכנס לרישום של המטופל. השקית הזאת, הבית חולים יחייב את הביטוח על השקית הזאת, בואו נגיד ככה. בסוף, כשיוצאים מחדר מיון או מאשפוז, מקבלים בסוף חשבונית. כל מה שנעשה מתועד. יש קודים לכל דבר, פלסטר. IV set. בדיקת דם, ספירת דם. הכל יש מחיר. שולחים הכל לביטוח, חלק אתם משלמים, חלק הביטוח משלם, הכל זה סיפור מסובך. אבל שורה תחתונה, הכל עובר דרך את המערכת הממוחשבת הזאת. כל פעולה סיעודית עוברת דרך את המערכת הממוחשבת הזאת. כל הוראה של רופא דרך את המערכת הממוחשבת הזאת. הכל דרך המחשב. אין לי יכולת להדגיש לכם כמה זה חשוב. ולכן, אחד הדברים הקריטיים, שהכי הכי הכי חשובים, זה ללמוד לנהל את הזמן שלך נכון בין המתן טיפול של הבדסייד לבין התיעוד הסיעודי. ולכן אתם מקבלים חוברת כזאת, שוב אני אסתיר את השם של הבית חולים, יכולים לראות, חוברת אפיק טריינינג, יש פה חוברת לא דקה, אבל בה אתם יכולים לראות את כל צילומי המסך לצורך העניין של איך אתם עושים את זה ומה אתם עושים את זה וזה הרבה ללמוד. אני חושב שעכשיו במבט לאחור, אחרי שאני כבר היום מכשיר אחיות חדשות שמגיעות למחלקה, אני שומע תמיד ותמיד שהצ'ארטינג סיסטם זה כאילו המכשול הכי גדול שלהם, כי מי שמגיע מסרנר לאפיק בשבילו זה כאילו עולם ומלואו, זה ממש תהפוכות חיים משמעותיות, זה הדבר הכי בעייתי בעולם, ולהפך גם, כמו שאני עברתי מסרנר לאפיק, גם היה בשבילי, וואו, הייתי פשוט בשוק. אז אותו הדבר גם פה, בעצם יש לך ימי סימולציה, נותנים לך מטופל פיקטיבי, נותנים לך לצורך העניין לדווח, לתעד ששמת פולי, לתעד שנתת דם, לתעד שנתת תרופות, לתעד שאתה שמת דיווח וכדומה, אבל זה בעצם מה שעושים בנושא הזה של צ'ארטינג סיסטם. אם יש לכם אפשרות, וזאת המלצה אישית שלי, אם אתם בדרך לארצות הברית, או אם אתם יודעים שאתם כבר עם רגל אחת בפנים, ושהדבר הבא זה כבר, אתם יודעים, כל הנושא של ההגירה והשגרירות וכל הנושאים האלה, אבל תכלס כבר יש סוכנות ויש תעסוקה, אני ממליץ לכם, לכו ליוטיוב, תחפשו סרנר, זה CERNER EMR, זה Electronic Medical Records, ופשוט סתם, תראו, יש מלא סימולציות, סתם תבינו איך הדבר הזה עובד, תבינו איך זה נראה, איך המערכת נראית, תבינו איפה הכפתורים, איפה העמודות, איפה מדווחים. אותו הדבר תעשו גם עם אפיק. אפיק, אני אראה לכם רגע איך זה נראה. אפיק נראה ככה. אוקיי, גם אפיק צ'ארטינג סיסטם או EMR, ופשוט גם, יש מלא סימולציות, מלא הדרכות אונליין, מלא הדרכות ביוטיוב. גם אם אתם רגע לפני שאתם מגיעים לארצות הברית ורגע לפני שאתם מתחילים עבודה בבית חולים, תעברו על זה. יותר נכון אני אגיד לכם, אפילו עוד יותר מעניין, זה שאם יש לכם רעיון עם בית חולים, ובסוף הרעיון בדרך כלל מאפשרים לכם לשאול שאלות, אני כן הייתי ממליץ לכם, תשאלו מה הצ'ארטינג סיסטם שלכם, במה אתם משתמשים, באיזה מערכת תיעוד ממוחשבת. מה הריישיו, כלומר מה היחס מטופלים לאחיות, לצורך העניין, סתם, אתם, תראו, כשאתם מסיימים רעיון עבודה, לא יכול להיות שאין לכם שאלות, אין דבר כזה, לא קיים. גם המעסיק, המראיין שיושב מולכם, רוצה לשמוע שאתם מתעניינים, שיש לכם שאלות, שאתם סקרנים, אז תמצאו שאלות,
אוקיי? זה נשאיר לפרקים אחרים של איך עוברים רעיונות עבודה, אבל ככה רק שתדעו. וזהו, אז עכשיו, תודה לאל, כל זה סוף סוף יכול ללכת לפח. אחרי שסוף סוף צילמתי את הסרטון הזה. והנה אתם יכולים לדעת בוודאות, חצי שנה אחרי, אתם יכולים לזרוק את כל הדברים האלה לפח. אתם יכולים אולי להשאיר קצת החוברת של, לא יודע, החוברת של הרישום האלקטרוני. תשאירו את זה, לכו תדעו מתי תצטרכו את זה בהמשך. אולי יש איזה שטיקים וטריקים שעוד לא למדתם ואתם רוצים לעבור עליהם. אבל באופן כללי, כל הפרוטוקולים וכל הנהלים, הכל זמין לכם בדרך כלל על המחשב. המעסיק מאוד מאוד מעוניין בזה שכל הכל יהיה זמין לכם בקליק אחד. ולכן באמת אין טעם, אין כל כך צורך לשמור את התפסים האלה בבית וסתם חבל על המקום ועל האבק. אז אני מאוד מקווה שהסרטון הזה תרם לכם, איך נראית חפיפה. אני תוך כדי אצרף גם, אתם תראו כל מיני בפינות של המסך, אתם תראו כל מיני צילומים שלקחתי באותם ימים של הסימולציה, בעצם איך זה נראה בפועל, איך נראים המכשירים, בלה בלה בלה, כל, מה שתיעדתי, זה היה אי שם לפני כמעט 3 שנים, אז אני אנסה, מה שנקרא, לשחזר מה שהיה לי אז. וזהו, אני מצטער שהסרטון היה כזה ארוך, אבל החפיפה וכל הדבר הזה היא קצת ארוכה ומתישה, אז יצא שגם הסרטון הוא קצת ארוך ומתיש. אז זהו, תעשו לייק, תירשמו לערוץ, אנחנו בהמשך גם נצלם דברים שהם לא בהכרח קשורים לסיעוד, הם יותר קשורים לחיים היומיומיים, חיי משפחה, יוקר מחיה, כפי שאמרתי, עוד מלא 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 נושאים. נושאים לא חסר, אפשר לצלם מהיום עד סוף החיים שלנו. צריך זמן, זאת הבעיה. אז זהו, זה הכל. תעשו לייק, סובסקרייב, שייר, תפיצו את זה כמה שיותר. אני מקווה שכמה שיותר אנשים יעשו את הצעד הזה, גם אם לא באופן קבוע, לפחות באופן זמני, לטעום משהו אחר. זה מדהים, אתם לא תתחרטו. תודה רבה ולהתראות. ביי.